שלום ילדים, אני מוריה שטרובך. יש לי עסק מוריה והבובות, סיפורים והפעלות, ואני עושה גם מופעי קסמים. והיום טיפ לקוסמים. אז יש לי פה את הקסם הזה. אני מראה את הקופסה ואני מראה שיש לי פה 20 שקלים. ואז אני אומרת את מילות הקסם הוקוס פוקוס, והנה יש לי פה 100 שקלים. נכון, נחמד? אבל טיפ לקוסמים. בשביל להעריך את הקסם שהוא יהיה יותר ארוך וגם יותר מעניין וגם ייצור הסחת דעת לקהל, אנחנו ממציאים סיפור לכל קסם, לעשות את הקסם יותר מעניין, יותר ארוך ויוצר הסחת דעת ועניין לקהל. אז במקום להגיד יש לי פה 20 שקלים, קופסה עם 20 שקלים ואחר כך יש לי 100 שקלים, אני הופכת סיפור, אני מספרת איזשהו סיפור. שלום ילדים, אתם יודעים, אני כל כך מתרגש, קיבלתי מתנה מסבתא שלי, קופסת פלאים. אני לא יודע מה הקופסה הזאת יכולה לעשות, אבל סבתא שלי אמרה שהיא קופסה קסומה. שמתי בפנים 20 שקלים, מעניין מה הקופסה הזאת יכולה לעשות. אולי תהפוך לי את ה-20 שקלים האלה לתרנגול, אולי היא תעלים אותם, אני לא יודע מה היא יכולה לעשות. זה מאוד מעניין אותי, אפשר גם לשאול את הילדים, את הקהל, יש לכם רעיון מה קופסת הפלאים הזאת יכולה לעשות? ואז אנחנו נגיד את מילות הקסם, הוקוס פוקוס, בילי בוקוס, ונגרום לקופסה לראות מה קרה, מה היה הקסם. יואו, אני לא מאמין, סבתא שלי הביאה לי קופסת פלאים שהופכת 20 שקלים ל100 שקלים. וואו, אני כל כך מתרגש, אני הולך לשים פה עוד מלא כסף כדי שאני אהפוך להיות עשיר. אז תמציאו סיפורים לקסמים שלכם ובהצלחה. שלום ילדים, כאן שוב מוריה שטרובך, מוריה והבובות, סיפורים והפעלות ומופעי קסמים. היום אנחנו עם טיפ מספר 2. הטיפ מספר 2 הוא שיתוף הקהל. הוא מאוד חשוב במופעי קסמים, לא רק לעשות את הקסם ולהראות, אלא לשתף את הקהל. אני אספר לכם איך אני משתפת את הקהל בקסם הזה. הקסם הזה בטח חלקכם מכירים, יש לי פה חוברת ריקה, ואני אומרת את מילות הקסם, ויש לי פה ציורים, ועוד פעם את מילות הקסם, ויש לי פה צבעים. אז איך אני משתפת את הקהל בקסם הזה? אני רוצה שהוא ישתתף ואני לא רק יראה לו. אני אומרת לילדים, תראו, יש לי פה חוברת, וואי, אבל אין לי פה ציורים, מי יכול לעזור לי? אולי יש לכם עץ בקסם? ואז אני אומרת להם להושיט את עץ בקסם שלהם ולהתחיל לצייר לי ציורים יפים קדימה, כולם מציירים לי ציורים, כולם עוזרים לי, כולם לצייר ציורים. ואחרי שאני רואה שכולם מציירים ציורים, אני אומרת להם, בואו נראה אם הצלחתם לעזור לי לעשות את הקסם ולצייר את הציורים. ואז אנחנו מסתכלים ורואים שבאמת הם הצליחו וכולם שמחים ומוחאים כפיים, אבל חברים, חסר לי פה משהו, מה חסר לי? חסר לי צבעים. ואז אני שואלת את הקהל, יש לכם צבעי קסם? כן, אז כולם להביא לי מהר צבעי קסם. ואני אומרת להם לזרוק לי באוויר צבעי קסם. איזה צבעים אתם מביאים לי? אדום, צהוב, ירוק, כל הקהל מביא לי צבעים, כחול, סגול, וככה הם מביאים לי את כל הצבעים. ואז אני בודקת אם באמת הצלחתם לצבוע את החוברת, ואני אומרת להם, וואו, תראו איזה קוסמים אתם. והם מאוד מתלהבים שהם שותפים לקסם, הם אומרים, אני צבעתי את זה, אני הבאתי את הצבע הזה. וזה מאוד חשוב לשתף את הקהל בקסמים. זה גם עושה את הקסמים יותר ארוכים, גם את הקהל שותף, הקהל אוהב את זה. אז בהצלחה רבה לכם. שלום, כאן מוריה שטרובך, מוריה והבובות, סיפורים והפעלות ומופעי קסמים. אנחנו עם טיפ מספר 3. טיפ מספר 3 הוא הומור. מאוד חשוב במופעי קסמים להוסיף צחוק ושמחה, והומור זה מאוד מוסיף. זה לדוגמה קסם הומוריסטי מאוד. אני מנופפת במניפה ואני מבקשת מילד לבוא ולנופף במניפה, והוא פותח את המניפה מה עשית? שברת לי את המניפה, איך אני אנופף עכשיו? והילדים מאוד נקראים מצחוק, ואז אני מוסיפה את ההומור ואני אומרת, אוקיי, בואו ננסה להגיד את מילות הקסם. הוקוס פוקוס, שניצל וקוסקוס. אז כולם צוחקים, אברה קדברה, ביסלי ובמבה. אני ממציאה כל מיני שטויות, והנה הצלחנו להפוך את המניפה, לחזור להיות שלמה. ועוד הפעם אני נותנת לעוד ילד לפתוח, אולי אתה תצליח. אוי, אתה חזק מדי, שברת לי את כל המניפה, מה נעשה? אוקיי, לא נורא, נתקן אותה, קדימה, 1, 2, 3, יש לך בננה על הראש. אני ככה מוסיפה כל מיני צחוקים, וזה מאוד נחמד וטוב ומוסיף. אז לא לשכוח להוסיף הומור למופעי קסמים שלכם.
בהצלחה! שלום, כאן מוריה שטרובך, מוריה והבובות, סיפורים והפעלות ומופעי קסמים. אנחנו היום עם טיפ מספר 4. טיפ 4 הולך לחסוך להורים שלכם כסף, הם ישמחו מאוד. יש הרבה קסמים שאפשר להמציא ולהשתמש בחפצים שיש לנו בבית. אני אראה לכם קסם אחד לדוגמה, שהוא נמכר בערכות הקסמים שלי, ובעזרת השם בהמשך, אם תרצו, אני אלמד אתכם עוד קסמים שאפשר להכין בבית מדברים שיש בבית שלא צריך לקנות. אז מה שיש לי פה זה כוס חד פעמית, ויש לי פה פונפונים בצבעים. אני מבקשת ממתנדב לשים לי איזה פונפון באיזה צבע שהוא רוצה. נגיד שאני לא, הנה אני לא מסתכלת, הוא שם לי פה איזשהו פונפון, אני באמת לא רואה, לא יודעת. ואני אומרת לו, אוקיי, אני אגיד את מילות הקסם, הוקוס פוקוס, והפונפון שלך הוא בצבע אדום. ואני בודקת, באמת הפונפון בצבע אדום. איך ידעתי? עשיתי פה, גזרתי פה חור בכוס, וברגע שהכניסו את הפונפון ואני סובבתי אותו בצורה כזאת, אני רואה דרך החור שהפונפון הוא בצבע אדום. אז אתם יכולים ממש לעשות את זה בבית, גם אם אין לכם פונפונים, אתם יכולים להשתמש בחפצים קטנים שיש לכם בבית, שאפשר לראות אותם דרך החור, ולבקש מהמתנדב לשים איזשהו חפץ, כשאתם לא מסתכלים, וכל אחד בטח יש לו כוס חד פעמית בבית משתייה חמה, ואני גוזר חור, גוזרת או גוזר חור, ועושה מסובב בצורה כזאת, וכך אני רואה את מה שיש בפנים, ואני מגלה את הקסם. אז הטיפ מספר 4 היה להשתמש בחפצים שיש לנו בבית לקסמים. בהצלחה! שלום, כאן מוריה שטרובך, מוריה והבובות, סיפורים והפעלות ומופעי קסמים. אנחנו עם טיפ מספר 5. היום הטיפ שלי הוא לא להתייאש. יש קסמים שמצריכים זריזות ידיים, יש קסמים שצריך להתאמן עליהם כמה פעמים, אז להתאמן ולא להתייאש ולהאמין בעצמכם שאתם מסוגלים ויכולים לעשות את הקסם. אני אראה לכם קסם שאפשר לעשות אותו גם ממשהו שלכולם יש בבית, גומיה. זה משהו שאולי גם צריך קצת להתאמן עליו, אבל אנחנו לא מתייאשים. הקסם הולך ככה, אני שמה פה גומיה על שתי האצבעות האלה, ואני אומרת את מילות הקסם, הוקוס פוקוס, והגומיה עברה לשתי האצבעות האלו. אז איך עשיתי את הקסם הזה? אני שמה את הגומיה כאן, ואני מותחת את הגומיה, מכניסה את כל 4 האצבעות שלי בצורה כזאת לגומיה, וברגע, ראיתם? נפלה לי, הזרת לא נכנסה, אז אני מנסה עוד פעם, לא קרה שום דבר, לא מתייאשת. עוד פעם, אני מותחת, מכניסה את כל 4 האצבעות, כי הזרת מקודם פרחה לי, וברגע שאני מרימה את היד, הגומיה קופצת לי לצד הזה. אז בהצלחה, אתם יכולים לעשות את הקסם ולא לשכוח, לא להתייאש. בהצלחה.